האמת לא אשקר, זה קשה לכולם. אני גם מצונן וגם קשה לי לדבר, אז תסלחו לי. במיוחד כשאני מדבר בטקסים עצובים, אז זה טקסים, זה יום הזיכרון לשואה. היום אנחנו חווים משהו שקרוב אלינו, משהו שאנחנו נוגעים. דרור, קודם כל אני פונה אלייך. אין לי אלא לחזק את ידייך על התעצומות נפש האלה. אני שומע אותך במשך דקות ארוכות ולא מבין מאיפה הכוח האדיר הזה שאת מבינה. אני לא בוכה פיזית, אבל הלב שלי נקרע מבפנים. מה אני יכול להגיד לכם? זה לא פשוט. אני נמצא בתפקיד של מחזיק תיק הנוער והצעירים כבר שנה שישית. אני יכול להגיד לכם שזאת אחת החוויות הקשות ביותר שאני באופן אישי חוויתי בתקופה שבה אני נמצא בתפקיד. מה אנחנו בסך הכל רוצים בחיים האלה? אנחנו רוצים לחיות. אנחנו רוצים לחיות טוב. אנחנו רוצים לגדול ואנחנו רוצים להתפתח. אנחנו רוצים להצליח בחברה ורוצים להצליח בלימודים. אנחנו רוצים להיות מקובלים בחברה, אנחנו רוצים שיהיו לנו חברים. אנחנו רוצים אחר כך להגיע לצבא או לשירות לאומי, לסיים, לשים תרמיל על הגב, אולי לטייל בחו"ל, אולי ללכת לעבוד. אחרי זה אנחנו הולכים ללמוד במכללה או באוניברסיטה או להשיג עבודה טובה, להקים משפחה, להביא ילדים לעולם. פשוט לחיות. ואין ספק שכולם רוצים לחיות. ואני גם חושב שאין ספק שכולם רוצים לחיות טוב. אז יש ילדים שיש להם מזל, שהם באים ברקע טוב יותר, משפחה תומכת יותר, סביבה תומכת יותר. ויש כאלה שיש להם פחות מזל, שהם באים ממקום פחות טוב, מרקע פחות טוב, משכונות פחות טובות, עם בעיות מהבית ואולי בעיות אישיות. אתם יודעים כשההורים שלנו היו צעירים, או אפילו כשאני הייתי בגיל שלכם, אז מי שהיה מופרע היו אומרים אין מה לעשות איתו. היו יודעים להבחן כל אחד בבעיות של קשב וריכוז ויודעים לטפל. החברה יודעת לטפל. אבל לצערנו היא לא מצליחה להגיע לכולם. וכשלא מצליחים להגיע לכולם, אז אנחנו נתקלים בכל מיני תוצרי לוואי כאלו ואחרים. ומה שקרה עם נאור אטיאס זה תוצר לוואי חמור. חמור מאוד. אמרתי כבר לפני חודש ימים שנדלקה פה נורה אדומה, נורת אזהרה, לעיר פתח תקווה ולמדינת ישראל בכלל. ואנחנו צריכים לשים לב מה קורה פה. וצריכים להסתכל על איזה גישות אנחנו רוצים ללכת איתם וללכת אליהם. מצד אחד יש גישות טיפוליות של הגורמים העירוניים, הפסיכולוגים, שירותי הרווחה, קידום נוער וכדומה. מצד שני, יש גישות בונות כאלו ואחרות של ספורט, תנועות נוער, מרכזי נוער, אירועים, מסיבות, לימודים. יש ויש. צריך לשלב גם את זה וגם את זה, כדי להפוך את הנוער שלנו להיות נוער טוב יותר. עכשיו, אמרתי את זה גם בישיבה הקודמת עם ראש העיר. יש לנו הרבה אתגרים. אני אומר לנו בכלל, לנו כגוף הבוגר יותר ואולי כאנשי המערכת, יחד איתכם בני הנוער, שאני חושב אגב שאתם החלק הארי. אני אוהב את כל הדיונים שיש בתוך המערכות והצעות לפתרונות שהם יכולים להיות טובים ומועילים. אבל בסופו של דבר אתם נמצאים כאן באגף הנוער, כי אתם יודעים הרבה יותר טוב מאיתנו מה הנוער צריך. עכשיו שימו לב, אני פונה אליכם כי אני אומר, הבעיות הן משותפות לכולנו. אנחנו יכולים להסתכל, אני לוקח את הדוגמה של העיר פתח תקווה ואומר,
בשכונות היותר חזקות, נקרא לזה כך. אז האתגרים שאנחנו מתקשים להוציא את בני הנוער מהבית, ואנחנו רואים אותם רוב היום בפייסבוק, בוואטסאפ, על המחשב, באינטרנט, ביוטיוב, בטלוויזיה. ואז קשה להכניס אותם לתוך מסגרות חברתיות. וזה אתגר. והאתגר השני מנגד, זה בשכונות היותר חלשות, נקרא לזה כך, שאין מחשב, ואין אייפד, ואין אייפון, ואין וואטסאפ. יש רחוב. הרחוב הוא קשה. ברחוב הזה הוא אכזרי. וברחוב הזה יש חוקים משלו. וכל אחד חושב שם שהוא יותר עוצמתי מהשני. ושם הגבר זה לא מי שעוזר אחד לשני. לא מי שהולך ביחד לתנועת נוער ומוביל קבוצה של ילדים ומחנך אותם. אלא מי שמחזיק בסכין, יותר ארוכה או יותר חדה. מי שהולך ויודע לגלגל את הסם יותר מהר. מי שאומר שכבר לא מגניב לעשן סיגריה, אלא בוא נסניף דבק ונשבור בקבוק וודקה אחרי שאנחנו מסיימים לשתות אותו. עכשיו, אתם חייבים להבין, זה לא קורה סתם. זה לא ילדים רעים. זה ילדים בלי כיוון. ואנחנו צריכים לכוון אותם. המערכת מצד אחד ואתם מצד שני. והחלק שלכם הוא כל כך משמעותי לתופעה הזאת, אין לכם אפילו מושג עד כמה. כי אני יכול להתבסס היום על תיאוריה או על הזיכרון עבר שלי. וגם הצוות המקצועי פה יכול לדבר מהניסיון שלו ומהמקצועיות שלו. אבל אתם חווים את זה. אתם יודעים הרבה יותר טוב מאיתנו מה קורה בכל רגע נתון בחוץ. אתם יודעים על האלימות, אתם יודעים על הבעיות, אתם יודעים מה צריך כדי לפתור. אנחנו רק יכולים לסייע. ולכן הכינוס הזה הוא כל כך משמעותי היום. אז נכון, עשינו כינוסים בדרגים הגבוהים. אבל אתם קובעים. הנוער קובע. אז אני אגיד לכם משפט לסיכום. אל תתביישו לחלום. תחשבו על רעיונות אופרטיביים כדי שאנחנו נוכל לבצע. תחשבו על דברים שאתם אומרים לעצמכם, זה יכול להועיל וזה יכול לשפר. תחשבו על דברים שיעשו לכם טוב. תחשבו על בעיות שלכם בבתי הספר וגם בעיות שיש בשכונות האחרות שלא תמיד אתם נתקלים איתן. אבל תחשבו ותיצרו. אני רוצה באמת להודות על הארגון של הכינוס הנהדר הזה כאן באגף הנוער, לכל הגורמים המקצועיים שהגיעו לכאן, על השיתוף פעולה הפורה בין קידום נוער לאגף הנוער, על הארגון של לימור ושל יחיאל. אני רוצה להודות למשטרה ולכל האנשים הטובים שנמצאים פה. ואני רוצה להודות לך, דרורה, שהגעת לפה בכלל, שהסכמת לבוא ולדבר איתנו ולהקשיב לנו. ולפעמים אומרים שזו קלישאה, אבל באמת, מי ייתן והבן שלך, שהיום אני מאמין שהוא מלאך שם שמשגיח עלינו, בטח מסתכל עלינו עכשיו מחייך, מי ייתן באמת שהוא יהיה הקורבן האחרון. אמן. Thank you.